השיר הזה מוקדש לכל העולים החדשים של גל שנות ה-90. אוקראינה, מולדובה, רוסיה, בלרוס, קווקז, אסיה התיכונה, כולם. תחזיקו מעמד. נמל התעופה בן גוריון, אנחנו כאן, סוף סוף הגענו, לזה ציפינו כבר מזמן. קל יותר מצניחת נוצה, נחת האווירון שלנו על מסלול ההאצה. עולה חדש אני מזה הרגע, ולא מתאכזב ששם מולדתנו נהפכה להם חורגת. להתגעגע בטח היה עכשיו במקום, אבל לא נשאר לי אנרגיה מילה הקור. נדבק מבריק מניקיון וכל דבר, נוטע בנו ציפיות לראות במו עינינו נואי מדבר. על ברברי זה אולי היה עושה את הרושם עלינו בקושי, כי אנחנו לא אוכלים את הלוקשים. 10 שעות תמימות היינו ממתינים בפנים, מרושם ראשוני שכחנו עם כזאת מן קבלת פנים. ישבנו רדומים ורטובים מיזע שזרם, את הפרצופים שלנו רצוצים הנציח הצלם. זה היה ותיק אחד, חתיכת חלם מזדיינת שעלינו כל הזמן צרחה. דווקא זה היה עולה ותיק ראשון שבו הגעתי, בהמון כמוהו הזדמן לי להכיר אחר כך. ללכת חייבים על ארבע יצורים כאלה, האמא בן אדם אצלם אבל האבא כלב. נובחים מרוב קנאה וכעס שקיבלנו מהמדינה יותר ממה שהם פעם. הם הסתדרו פה בסבבה, כל אחד חשב שהוא כבר צבר, ואז אנחנו באנו. עכשיו הם לא יוכלו לנו לסלוח שהזכרנו לישראלים מאיפה הם בפועל. נתקלנו בכלבה כזאת במכס בצריפין, במשרה בראש קטן היא מסתכלת אלפים, ובכל זאת היא עשתה לנו לאחיס סתם ככה. אז גניה פה לשוק, שקילי בתחת, ולמי שלא פניתי מהוותיקים כולם ללא יוצא מן הכלל זן היו שמים עליי. דפקטים חדלו להיות סובייטים, וצברים גם לא הפכו להיות אפילו עם הוותק. עברית גדול במשכנתה קטן ולא הפוך, אל תתגרו למה אני דרוך. עברית גדול במשכנתה קטן ולא להפך, לאן הגענו והמוצא בוחם רק איפה. עברית גדול במשכנתה קטן ולא הפוך, אל תתגרו למה אני דרוך. עברית גדול במשכנתה קטן ולא להפך, לאן הגענו והמוצא בוחם רק איפה. נפלנו בקריית גת מניקולב למעברה מרוקאית ודתית אחת. בהתחלה חשבנו על חיים של שפע בסיפוק, ניחוחי פרחים, תענוגות ללא איפוק, והסתבר בסוף שזהו חור בתחת הנגב. מי שלא קולט את זה הלך עליו, הוא מפגר. אין מקומות בערב לבלות, אין עבודה. אנחנו לציביליזציה מסרנו דש. שמעתי ישראל דמוקרטית, על כזאת מן דמוקרטיה אני השתנתי וחרבנתי, וגם על המשטרה, כלבייה ובית זונות, להקת כלבי שמירה שוטים של השלטונות. מה שקרה זה ששלושה מנהיגים על אזרחי עצרו על יד הבית אותי לשם בדיקת המסמכים, ובשעה כשהשכונה הייתה באמצע השינה הם היו מנסים להפיל על העתיק של גנב. נשבע כשהם קלטו שהנה ברוסי אחד הקלפטומן אמר אשתם בלילה הם עשו עליי פשיטה, ובגלל שלא הייתה לי תעודת זהות כמעט לקחו איתם. מאז גם אם התעודה איתי לא מוציא אותה מתוך פרינציפ ושיכינו לי כבר את התיק. על הזן שלי תעודת זהות ואזרחות, הן ממילא לא שומרות לי במדינה הזאת שום זכות, שום זכות, שום זכות, שום זכות. בבחינת כניסה למכינת עולים שתי משגיחות יחד איתנו שמו ולו לתיקון שגיאות. הן בכל שינוי תנוחה היו פותחות עלינו ג'ורה בעברית שאף אחד ממילא לא הבין בפורום. 3 שבועות את הציון הם מזמזו לשם, כל טלפון שלי היה נתקל בחרא של גישה, דחו בתירוצים תקבל בדואר. ואכן את המכתב מצאתי במקרה בתא שכן. עברית גדול במשכנתה קטן ולא הפוך, אל תתגרו למה אני דרוך. עברית גדול במשכנתה קטן ולא להפך, לאן הגענו והמוצא בוחם רק איפה. עברית גדול במשכנתה קטן ולא הפוך, אל תתגרו למה אני דרוך. עברית גדול במשכנתה קטן ולא להפך, לאן הגענו והמוצא בוחם רק איפה. הבאנו הנה כישורים, הם לא מבוקשים, אנחנו פה על תקן חמורים וחומר אנושי. לא רוצה, לא צריך, לא צר לי, מגיע לה לארץ להמשיך להתאבע בחרה. כל רווח שלה יחבה לנו, ולהחזיר רק רבע היא חייבת לגרף את כל הבנקים. וכמה הרוויחו את המיליון הראשון שלהם על גב העולים, זו מועד הפירעון, אז שתתחיל כבר לשלם את החוב עם ריבית. המוני פועם, גמרנו עם תוכנית החיסכון. כמה שיש שכל למדינה הזאת הספיק לה, רק כדי כמו סטיקר להדביק עלינו סטיגמות. עולה חדש, איזה עולה קיבנימט, במה עליתי פה? ברמת חיים, במעמד, בכל מקום אחר היינו אמיגרנטים, ואילו כאן עולים, איזה מגניב, אבל אני לפה ירדתי. כשאני חושב על הטיסה היא לפה, אני אוכל את הלב שלא נגזר על המטוס לפועל באורגינל. מצדי למות עדיף על לחיות בתור עולה חדש במדינה של יהודים, אבל כאן אפילו לא יכול לבוא אליו אותה אני.
למה המצבות של כולם באוקראינה? אז תצטרכו לסבול אותי חי עד שיסלק לחול מפה, וזה נגיד לכם מתי. אולי נראים אנחנו כמו זבובים שמחרה עפים לדבש דביק שכמו דבורים אתם אגרתם. אז אם כבר מדברים מה שעשינו זה פשוט עברנו מגושים יבשים של חרה לי של שול. אז כל מי שקרא לי מתבכיין רק שידע לו הבאסה שלי בצד האחר של המדליה, לא בקטע מלנכולי של לבכות אוי ואבוי לי, אלא בחולרת של לתקוף ולזרוע הרס. וזה עוד לא הסוף, התחלנו לעשות את השיר ועד שהשלמנו אותו עברו כמה חודשים, כי איך שמתערב באמצע הגורם של ישראל זה נחס, מה שהיה אוקיי עד אז מתחיל להתקלקל. כשיצא מונגולי לעבודה חדשה אחרי חופשה כבר לא יכולנו לתאם איתו פגישה, שינו לו את סידור העבודה כל יום ובמיטב מסורת ציון דפקו לנו את כל התוכניות. דש ענק לפנתרים הרוסים בבאר שבע ולחבר'ה שמרדו בכלא 6.